הסיפור שלי מתחיל בלילה אחד. אני ברך וצקין, אומנית רב-תחומית, חיה בקיבוץ בצפון מדינת ישראל, בלב אזור מלחמה. באחד הערבים, הבן שלי, בן 10, נעמד מולי ואמר, אמא, העולם שלנו מלא שנאה. המילים האלה הפכו לי את הבטן, הם שברו אותי. חשבתי על זה שאנחנו באמת רואים סביבנו, רק אלימות, רק את מה שאנחנו לא רוצים לראות בחיים שלנו. ובזמן הזה, בתוך הלב של כל אחד מאיתנו, חי רצון לחיים שפויים, באחדות, שלום, שלווה, הרי זה מה שכולנו רוצים. אבל הרצון הזה נשאר שקוף. אמא, העולם שלנו מלא שנאה. הבנתי שאני לא יכולה לתת לילד שלי לגדול ככה. שאי אפשר לחכות גם שמשהו ישתנה. צריך לפעול. רציתי להראות לו ולעוד ילדים ומבוגרים בעולם, שגם כשנדמה לנו שהחושך שולט, עדיין יש אור. תמיד יש אור. התחלתי לחשוב, איך אני עושה את זה? איך אני מראה לו שהעולם מלא באנשים שפשוט רוצים לחיות? כך נולד כן בריבוע. פרויקט שמחבר בין לבבות של אנשים מכל העולם. יצירת אומנות חברתית, מיליוני ריבועי בד, של אנשים שאומרים כן. כן לחיים בשלום. כן למען זה שהילדים שלנו יגדלו בעולם טוב יותר. הריבועים נתפרים יחד ליצירת אומנות ענקית, שאותה אנחנו מציגים במקומות שבהם מתקבלות החלטות על החיים של כולנו, של בני האדם, שבעצם שם הרצון שלנו נשכח. מהרגע שהפרויקט התחיל, אלפי אנשים שולחים ריבועים, מזמינים פעילויות וסדנאות. בתי ספר, משפחות, קהילות שלמות מצטרפים לכן בריבוע. אני מזמינה אתכם להגיד כן. בואו נגביר את האור, למען הילדים שלנו, למעננו. לחיים, לשלום ולתקווה.